אמא, אמא, תני לי את אבא. אבא, תן לי את אמא. אמא, אמרתי, תביא לי את אבא. את חופרת. את חופרת. כבברפת. ביתן. את חופרת, כן, טוב. חודשיים לא היינו בבית ספר, איך אפשר לזכור את כל האותיות? חמלה, אני משתגעת, משתגעת. כן, אני בבית ספר. את עונה? דברת איתי? זה לך ולאבא, אני מתחילה. אבא, אמא, זאתי נתי לבית ספר. היום הגעתי, כל התלמידים הגענו, ועם השיחה איזנו ואיזנו. אז את החלון פתחנו, וכולנו התעלפנו. בוא מהר אותי לקחת, כי אני גבוהה איבא שם לי תותחת. אבא, אמא לא רוצה יותר, בית ספר רק רוצה לחזור. אבא, את הסם לשבת בבידוד, לא לא לא. ממש ממש עבוד. המורה שלי סימונה נשמנה במקורנה. איך שאלתי ישיבה, זה לא אוכל, זה אבא שלי עקיבא. המורה שלי לטבע, הוא מגיע מבאר שבע. אלא לא חם ואין לו כוח, כי מהחום הזה אז לא כל המוח. אבא, אמא, בוא תקווה, לא רוצה להיות פה בבצל ומיותר לי. לה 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 לה, מה זה לך בכלל? לא קודשת ואמש תורה לי כי ללמוד יגיע, לא ברור לי. ביום א' יש לי חופש, ביום ב' אני בנפס, ביום ג' אני נחה, רוקדת לי בזום וכל הזמן רק ככה. לא בא לי וללמוד בבית הספר בשבילי זה זמן עבוד. שבת חולקת מה אני עוברת? טוב, אתם באים? לא?